הכירו את אין שווה בין, בן 38, מהעיר נאנג'ין שבמזרח סין. אין הוא נהג ברכבת פוז'ין, אחת מהרכבות המהירות בעולם. אין הוא אחד מתוך כ-12,000 נהגי רכבת בסין. הקו שבו הוא נוהג הוא קו נאנג'ין שנחאי, שאורכו כ-300 קילומטרים. הרכבת שלו, המגיעה למהירות C של 400 קמ"ש, עוברת את המרחק הזה בשעה וחצי. ובסך הכל, עובר אין ביום עבודה ממוצע כ-1,200 קילומטרים. אין נשוי לג'ו שיו גואן, גם היא בת 38, ויש להם בת אחת. יחד, הם גרים בדירת שלושה חדרים, המסתרת על שטח של כ-95 מטרים רבועים, בשכונה חביבה בפרברי נאנג'ין. מדי יום מתעורר אין בשעה 5 בבוקר. הוא שוטף את הפנים, שותה כוס מים חמים, ומכין לעצמו את ארוחת הבוקר. למרות שיש לו מכונית, מעדיף אין להגיע לעבודה ברכבת התחתית. הוא צועד במשך כ-20 דקות עד לתחנה, ומשם ממשיך עם התחתית עד העבודה. יום העבודה של אין נמשך לרוב כ-8 שעות. בתחילת כל משמרת הוא לובש את המדים שלו, הכוללים ג'קט, עניבה צבעונית וחובה. אחר כך הוא ניגש לאחראי המשמרת, מגיש לו את רישיונות הנהיגה ועובר בדיקה שגרתית לגילוי אלכוהול. כדי להתחיל בנסיעה מבקש אין אישור ממרכז הבקרה, מניע את הרכבת, סוגר הדלתות ובודק איתותים. ברכבת של אין יש עד 16 קרונות. לכל נסיעה מצטרפים אליו קרוב ל-1,200 נוסעים. ובשנה הוא מסיע בממוצע כ-625,000 בני אדם. בסך הכל עוברים בתחנת הרכבת של נאנג'ין לבדה כ-32,180,000 נוסעים בשנה. הנוסעים ברכבת של אין יכולים לרכוש אחד משלושה סוגי כרטיסי נסיעה. מחלקה שנייה, מחלקה ראשונה ומחלקת עסקים, שבה מגישים ארוחה אישית, יש מסך בידור, ולכל נוסע יש מושב נפתח שהופך למיטה. אין עצמו לא אוכל במהלך יום העבודה, כי אסור לאכול בזמן הנהיגה, אבל הוא כן שותה תה. הרכבת שלו נוסעת מהר, ממש מהר. בעת הקלה מאיטה הרכבת למהירות של רק 200 קמ"ש, וברגע שפותרים את הבעיה, חוזרים ממהירויות גבוהות. לשמחתו, זה קרה רק פעם אחת, כשנתקל בציפורים. אם הוא עובד מצטיין, כל שנותיו ברכבת הוא פספס אפס עצירות. כשהוא לא על הרכבת, הוא אוהב לנגן במפוחית, לקרוא ספרים, וגם לשחק כדורגל עם הבת שלו, אין רי יא. את ראשון הנהיגה על רכבת קיבל אין בגיל 23, ומאז הוא בתחום. הוא מסתכר כ-12,000 יואן בחודש, שהם כ-6,000 שקלים, ויש לו 15 ימי חופשה בשנה. לגמלאות, אגב, הוא יוכל לפרוש כבר בגיל 55.